בקלי קלות המותג והסלוגן שלי קרביץ יצאו חמים מהתנור, קלצ'ון לפיצה, מבצק קל ונוח לעבודה, מאוד טעים וקל וממש כיפי להכין עם הילדים שבקלי קלות, כמו שמערוץ שלי אתם יכולים להכין. אני לי קרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים. גם תשתפו את הקליפ שלי, גם את המתכון וגם את הערוץ, שכולם יוכלו להכין למשפחה ולחברים מלא מתכונים טעימים. תגישו ככה עם סלט ירקות ותראו איזה יופי, כמה טעים לנו. אז בקלי קלות אתם יכולים להכין. יעני כמה טעים. ברוכים הבאים שוב לבקלי קלות, המותג שלי קרביץ, לכל הצופים שלי בארץ ובעולם. Welcome to my channel. היום אני רוצה להכין קלצ'ונה פיצה, מאוד טעימה, קלה להכנה, אפשר למלא בכל מלית שרוצים, זה מאוד טעים וקל להכנה. אז קדימה, מתחילים. אני שמה קמח לבן מנופה, אוקיי? יש לי כאן קמח לבן, white flour, 1 קילו, קילו אחד, מנופה, זה אפילו כשר, אתם רואים? כתוב פה מנופה. מי שרוצה לנפות את זה שוב, יכול לנפות, רק אם, כמובן, אם זה לא התאריך בתפוגה, או כמובן אם השקית הייתה פתוחה, לפעמים קונים אותה ככה פתוחה, אז יכולים להיכנס חרקים. אז אני שמה במיקסר את הקמח הלבן, יש עם שמרים, אוקיי? יש כזה קמח עם שמרים, אז לא צריך להוסיף את השמרים שאני כאן אוסיף, כי זה כבר מכיל שמרים, הקמח עם השמרים של חברה עם אריזה כתומה, וזה גם מאוד מאוד נוח לעבודה. רק שתדעו לכם, יוצאים מאפים טעימים. כעת אני מוסיפה סוכר לבן, white sugar, כף אחת, 1 טייבלספון, לא גדולה, כאן בצד. אני מוסיפה מלח, סולט, 2 כפיות, 2 טיספון, בצד, בצד של המלח. Put on the sugar, אוקיי. עכשיו מה שנשאר להוסיף זה בסך הכל את השמרים היבשים, ושמן זית ומים. אז יש לי כאן שמרים יבשים, dry yeast, אוקיי? אנחנו צריכים 2 כפות, 2 טייבלספונס. אני אשים אותם בצד השני, לא איפה הסוכר והמלח, בצד השני. Put in the other side. כף, 2. אז כמובן, אם שמתם קמח שמכיל שמרים, אתם לא צריכים את השמרים שהוספתי כעת. כעת אני אוסיף שמן זית, אוליב אויל. אני אוסיף בצד של הסוכר והמלח. לא בצד של השמרים, כי זה הורג אותם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 כפות. 8 טייבלספונס. אוליב אויל כמובן. שמן זית. עכשיו מה שנשאר זה להוסיף את המים. יש לי כאן מים חמימים, לא רותחים, חמימים שהאצבע יכולה להיכנס בהם, וזה חמים ונעים. warm water, אוקיי? עכשיו אני אסביר לכם על המים. את המים צריכים להוסיף בהדרגה. אין פה כמות מדודה מראש, אלא כמה שהקמח צריך. עד שיש לנו בצק רך ונוח וגמיש, הוא יכול להיות טיפה דביק, אז כמה שנחוץ אתם מוסיפים בהדרגה, אין פה כללים, אוקיי? אני שמתי כוס קרטון כזאת שהיא שוקלת 200 גרם, אז אני אמדוד לכם לפי הכוס הזאת בערך.
אני אוסיף לפי הכוס הזאת, אבל כמובן קמח יש לו את הלחות שלו, לכל קמח יש כמות שונה של נוזלים בפים, ולכן המים שמוסיפים זה תלוי כמה קמח יכול לספוח, אוקיי? אז מי ששואל, זאת התשובה. אז נתחיל להרבב ולהוסיף בהדרגה. אני רוצה בצק נעים. אני רואה שזה לא מספיק. אז בכל כוס כזאת יש 200 גרם. גם לא מספיק, אז אני אוסיף עוד. בינתיים הוספתי עוד חצי כוס. אוקיי, אז נכנסו כאן בערך 500 גרם מים ככה פושרים. ונראה לי שזה בסדר. I put about 500 גרם warm water, אוקיי? 500 גרם זה נכנס. אתם רואים? הבצק די נחמד לו. הוא דביק. ורח, כמובן. תראו את הבצק. אתם רואים? הוא רח. טיפה דביק. עכשיו אני מערבבת אותו כשבע דקות. אוקיי? על מהירות בינונית, אל תשרפו את המיקסר. אם יש לכם מיקסר שלא עומד בלחץ, אז אתם יכולים להכין מחצי קילו, לחלק את הכמות הזו. אוקיי? I mix about 7 minutes, ואחר כך עד שהוא פשוט נהיה חלק, אוקיי? Until the dough is smooth, אוקיי? זהו, לאחר כשבע דקות, תראו שהבצק ככה יפה נאסף לו לכדור, אוקיי? After 7 minutes. תראו זה יופי. עכשיו אני אקח מעט קמח ואני ככה אבזוק מלמעלה. white flour. עכשיו אני עוטף את הבצק שהוא יתפח. cover. אפשר להכניס את זה בחזרה, את המלוש. אוקיי. לחסות עם ניילון. אפשר לשים במקום קמח שמן מעל או על הניילון עצמו כדי שזה לא ידבק. עכשיו אנחנו צריכים לתת לבצק לקרוח עד שהוא מכפיל את נפחו. אין פה זמן. זה יכול להיות חצי שעה, שעה וגם שעתיים. זה תלוי בטמפרטורה של החדר. אם זה חורף זה לוקח יותר זמן. אם זה קיץ זה יותר מהר. אם הכנתם את הבצק כמו שצריך והשמרים טובים אז זה תופח יפה, אוקיי? אז כמה זמן שנדרש עד שהוא מכפיל את נפחו, אוקיי? אז לא לשאול
כמה זמן זה ייקח לי? תנו לזה לתפוח, שזה יכפיל את הנפח. כמה זמן שזה נדרש לו? אל תעמדו עם סטופר. אתם יכולים פשוט לשים את זה בצד. מי שרוצה לזרז עניינים, שיחמם תנור ל-40 מעלות, ישים שם, יחבא אותו כמובן, ישים שם קערה עם מים חמים, יכניס את הבצק, ואז העדין של המים החמים יתפיחו לו את הבצק יותר מהר. אז זה גם זה עוד פטנט שאפשר ליישם, ויש עוד כמה פטנטים. אז תנו לזה לתפוח. Let them grow up to double volume, אוקיי? אז אנחנו נתראה לאחר שזה תופח. זהו, תראו איך הבצק תפח לו. אוקיי, אז אני מוציאה את הניילון, ואני אתן לזה עכשיו סיבוב קטן, כדי שהנפח ירד, אוקיי? אוקיי, להוריד למטה. עכשיו מי שרוצה יכול להוציא את זה כעת מהמיקסר, כי אנחנו לא צריכים עוד את המיקסר. אנחנו פשוט עכשיו מטפיחים אותו שוב עד שהבצק מכפיל את נפחו שוב פעם. אוקיי. אוקיי. שוב פעם קמח. A little bit flour. White flower, נכסה שוב, cover, ועכשיו מטפיחים שוב, עד שהוא מכפיל את נפחו. עכשיו זה ייקח פחות זמן, זה יותר מהיר ייקח לנו. אז שוב פעם, אין זמנים כאן מדויקים, כמה שזה צריך. Now, let the dough grow up until it's double volume. כעת אני אכין את הרוטב. אז יש לי כאן עגבניות איטלקיות חתוכות דק, 400 גרם, 400 גרם, תלוי כמה אתם מכינים, אוקיי? בקערה, put in the bowl. אם יש לכם רוטב מוכן שקניתם, אז זה מצוין, אתם יכולים לעבוד איתו. אני מוסיפה מלח, salt, חצי כפית, לא גדולה, half teaspoon. אני מוסיפה פלפל שחור, black pepper, a little bit. אם אתם רוצים להוסיף כאן שום, ככה קטוש, זה מצוין, וייתן לכם טעם טוב. If you want to add garlic, it's very tasty. אני מוסיפה פפריקה מתוקה, sweet פפריקה, כפית אחת, one teaspoon, לא יותר מדי גדולה. אפשר לטעום, לראות אם זה חמוץ, כי עגבניות לפעמים חמוצות מהקופסה, אז אפשר להמתיק עם טיפה סוכר, חצי כפית, כפית. אני מוסיפה שמן זית, אוליב אויל. כף, שתיים, שלוש, ארבע כפות, 4 tablespoons. עכשיו, אתם יכולים להוסיף כאן תימין, או אפשר טרי או יבש, או אורגנו טרי או יבש, מה שיש לכם. יש לי כאן אורגנו, אורגנו יבש, דרי אורגנו. תוסיפו בערך ככפית, או לפי טעמכם, אפשר גם לפזר מעל הגבינה הצהובה, אחר כך בסוף. וואן. טיספון, להרבב, מיקס, תתאמו שזה מספיק טעים לכם, אוקיי? אז מי שאוהב גם שום, לא לשכוח להוסיף, יהיה לכם טעים, אוקיי? זהו, וזה מוכן, it's ready, אוקיי? זהו. הבצק שלנו תפח, תראו איזה יופי. It's go up. עכשיו אני מורידה אותו לשולחן העבודה, אבל אני לא עובדת עם כל הבצק שיש לי, אלא אני עובדת רק עם חלק. יותר נוח לחלק אותו ולעבוד עם חלק. אז להוריד
על שולחן עבודה עם קמח, ווייט פלאואר. בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את הסרטון, את הערוץ שלי, וגם את הקליפ בין החברים, שיהיה להם גם טעים, שתוכלו להכין למשפחה, לחברים, לאורחים, מלא דברים טעימים, והכל כמובן בקלי קלות, כמו שם הערוץ שלי, אוקיי? אז כעת אני אחתוך את הבצק, אני אשים בצד את מה שאני לא עובדת איתו, אוקיי? גם למעלה שיהיה לי כאן לחתוך. אי אפשר לחתוך את זה לשלוש או לארבע. אוקיי. נחתוך אותו לארבע. קאט. פור פיסס. Okay. בינתיים אני עובדת רק עם חלק אחד, אוקיי? אז לחסות מה שלא עובדים איתו, אפשר עם אותו ניילון שזה לא יתייבש לנו. כעת אני חותכת לחתיכות בגודל בערך של קלמנטינה. קאט. לייק קלמנטינה סייד. ואת זה אחר כך אפשר לעבוד איתו למשהו, להכניס אותו בבצק הבא. אוקיי? Okay? כעת אני צריכה לכדרר. אוקיי? Okay? לעיגול, אוקיי? להניח בצד. בינתיים שנוח, זה טיפה יותר גדול, להוריד. אז כך לחתוך את כל הבצק לכדורים, לגלגל לכדורים, ותכף אנחנו נעבוד איתו. אפשר חלק חלק, אוקיי? בינתיים זה הראשון שאנחנו כדררנו אותו, אז יהיה לנו יותר קל לרדד אותו, אוקיי? כי הוא טיפה נח. רול. כמובן לשמור שזה יהיה עיגול על כמה שניתן. בערך כמו גודל של פיתה קצת יותר קטנה. אוקיי? אני משערת שיש פה קוטר של 12 סנטימטר, 12 סנטימטר, אוקיי? כעת אני לוקחת את הרוטב שלי, טומטו סוס, ואני שמה ככה איזה כף, לא ענקית, אפשר להגיד כפית, 1 טיספון. וקצת לפזר. ספרד.
אני לוקחת גבינה צהובה או גאודה או מוצרלה, גאודה צ'יס או מוצרלה, מה שיש לכם, ואני שמה ככה בערך איזה קאפ, 1 טייבלספון each one, על כל אחד. יש לי כאן גבינה בולגרית או פטה, מה שיש לכם, פטה צ'יז, גריק פטה צ'יז לפורר. אם אין לכם אפשר גם צפתית, אוקיי, גרמבל, בערך כפית, 1 טיספון, לא הרבה, אוקיי, על כל אחד, שיהיה לנו טעים. אוקיי, אפשר לשים כאן גם מי שרוצה פטריות, זיתים, תירס, גם במה שיש לכם אתם יכולים לשים איזה תוספות שבא לכם. בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את המתכון, את הסרטון שלי וגם את הערוץ בין החברים, שיהיה להם גם טעים. ומי שלא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, ובכל פעם שאני מעלה מתכון אתם תקבלו את זה ישירות ישר לטלפון. זיתים, טבעות זיתים, אוליב רינג, לא הרבה, שלא יהיה יותר מדי דומיננטי, אוקיי? תסננו מהמים כי הם מלוכים וחמצמצים כאלה, אוקיי? זהו, מה שנשאר עכשיו זה לקפל. אז אני לוקחת, כדי שזה ידבק, או ביצה או מי ברז, טאפ ווטר, קצת פה להבריש בקצה שידבק, ברש אין דה אייג', אור אג, לקפל לשתיים. להדק טייט. אפשר להיעזר עם מזלג. אוקיי, אני פשוט כך עושה, כי אם אני אקפל ככה אז כל המלית ככה תגלוש לי החוצה, אז כך עדיף. אם אתם עושים את זה יותר גדולים או יותר קטנים, אז גם תקפלו את זה בצורה הזאת, היותר קטנים, היותר גדולים, אין כל כך בעיה עם טיפול, כי הבצק הוא גדול יותר, אוקיי? ואת השוליים להדק יותר טוב, ניתן לקחת מזלג, פורק, אוקיי? ואת השוליים ככה להדיק ולא לעשות חורים, אוקיי? אוקיי, אז אני אסיים ככה להכין ותקף אנחנו ממשיכים. תחממו בינתיים תנור על 190-200 מעלות, נפה את זה כ-20-25 דקות. Open the oven about 180-190 degrees, we bake it about 20-25 minutes, אוקיי? 20-25 דקות על 190 מעלות, עדיף לא 180.
אני מעבירה לתבנית עם נייר אפייה, אוקיי, במרחקים לשים אחד מהשני. אוקיי, לאחר שאני מסדרת, אני לוקחת טיפה שמן זית, a little bit olive oil, טיפה, ואני תקף אבריש. לקחת מברשת, להבריש, ברש. יש לי כאן סומסום, ססמי סיד, קצת על כל אחד. אוקיי. אוקיי. זהו, עכשיו צריך לחכות שזה יכפיל את הנפח שלו. כאן זה נפוח גם בגלל המלית. אוקיי? וכשזה נפוח, ככה יכפיל את הנפח כמה זמן שנדרש, זה יהיה יחסית מהר, אנחנו נפה, אוקיי? What about the dough grow up, אוקיי? Double volume. זהו, הקלצ'ונה שלנו תפח, it's double volume, עכשיו זה הולך להפיע, אוקיי? כפי שאמרתי, 190-200 מעלות, בערך 25 דקות, 190 degrees, about 20 minutes, אוקיי?